אמא שלנו הרסה שאנחנו נביא 3 דברים מהקופסת הפתעות שבחרנו. אז בחרנו את 3 אלה. את מה שהכי יפה. תראו מה הוא עושה על הרצפה. רגע. מסובבים אותו. הנה הגרב שלנו. טוב, אז הוא לא הולך. הנה הוא הולך. למה זה מתוקי? תפסיקי! ונעבור להכי יפה. נכון. תסתכלו את הלולית המהממת הזאת. תראו איזה שיער מהמם יש לה. איזה מושלם. קבלו, תסתכלו, יש לה גם מכנס כזה מהמם. נכון, ותראו איזה חולצה יפה ואיזה זקט יפה. ויש לה גם סרסרת כזאתי ככה. כן, זה מושלם לה, תראו. היא יכולה לעשות כזה גולגול כזה.